השלישי? מי עשה? מי עשה? בבקשה. כן, איך זה, אדוני? מה מרגישים? הכי קל שהיה? בואנה, לפני יומיים היה לי מישהו בהופעה, מישהו עשה חיסון שלישי. אל תעיז, אל תעיז. שלושה ימים לא יצאתי מהבית, אני במיטה שלושה ימים רצוף. מתי עשית את זה? היום בבוקר. אז מה אתה עושה בהופעה? לא, וואו, תראה גם החיסון גרם לי לאבד חושת זמן, לא? מוח, וואו. הפרזנטור של משרד הבריאות. איך החיסון השלישי? מוחק אותך. בבקשה, מי עשה? תן לי אותך כפרה, מי? שלום, מה היה, אדוני? וואי וואי אחי, הוא יוצא נגד החיסון, 40 שעות אתה איננו. לא הבנתי מה זה הולך ונגמר, אתה כאילו יוצא מהחיסון, מתקלה לאט לאט. ואז החיסון צריך מהזה, הולך על המדרכה לעוד בן אדם. Give me your shoulder. Give me your shoulder. תביא לי את הכתף. אתה מניו יורק, אבל אתה שלוש יחידות, אתה כמוני. כי אני יש לי מחר את החיסון, אני כבר לעשות את החיסון, אני חושש, כי אני קולט שהחיסון השני, הוא בגוף שלי, הוא כבר על העדים, הוא פק תוקף לאט לאט. הוא מתחיל להתפוגג, הוא חלש, אחי, זה רק יחץ, אין שם כלום. זה רק יחץ, רק כתב הירוק, רק כתוב שהתחסנתי. בפנים אין כלום, לשמה, אני פוחד שם ייכנס לי הדלטה והחיסון השני, אהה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 ה להתחיל לספר לה דלתא כל מיני דברים בגוף שהיא כבר מכיר הכל. תקשיבו, אם אתם רוצים, יש לי איזה מעבר סודי לריאות דרך האפנדצית. בואו אחריי. כן, כן, זה מה שיקרה, אני חושש. שש, הקורונה הזאת סרטה לי את הנפש. הייתי לפני שבוע עם שפעת. קודם כל להיות שפעת בתקופת קורונה שאתה עם מסכות, זה סבל נוראי. התעטשתי לתוך המסכה עם כינוח. מכירים שאתה התעטשות וכינוח? והמסכה כבר, אתה רואה שהיא שוקלת לך ככה טון? הורדתי את המסכה, כאילו שאתה אוסף קקי של כלב, זרקתי לפח הכל. מזל שהיה לי מסכת ספר, רבותיי. עכשיו, למה חששתי? כי אמרתי, אם יש לי קורונה, אני גמור, רבותיי. אמרתי, אני אבדוק קודם כל אם יש לי קורונה בבדיקה הביתית. למה? לא רוצה לדעת משרד הבריאות, שמכירים שאתה, פתאום זה שיימינג. שחסון נדבק בקורונה. כל המדינה עוברים צד, אף אחד לא אומר שושי. אומרים, חבצלת, אף אחד לא שושי. שיעשו לי שיימינג, רבותיי, כי אם לעשות קורונה זה מחלה שלא אומרים לך תהיה בריא שיש מי שאתה חולה, אומרים לך תרחק מטר, יא בן אלף. אני יושב בבית קפה לידי שני אנשים מדברים, אחד אומר לשני, שמעת שליגל יש קורונה? והשני במקום להגיד לו שיהיה בריא, מה אמר לו? איזה בן של זונה. לפני יומיים לקח לי שלוק מהבירה, אז הלכתי לסופר פאנד לקנות את הבדיקה הביתית, ככה שיהיה לי, אמרתי, אם אני עם חולה עם קורונה, אני אבודד את עצמי, באמא שלי, אני לא אסכן אף אחד. הלכתי שיצאו הבדיקות הביתיות בסופר פאנד, אין, המדפים ריקים, ריקים, אנשים חוטפים אותם. ואז הגעתי לסופר פאנד, אני רואה מישהי לקחה את הבדיקה האחרונה, מישהי באה, חטפה לה את הבדיקה. חטפה לה והתחילה לרוץ בסופר פאנד, היא רצה עם הבדיקה ככה. ובעלה חצי, חצי, זרקה לו, ככה, בפוטבול, לקח את הבדיקה, רץ במעברים, פתח, עשה לעצמו את הבדיקה תוך כדי. חיובי, הוא חיובי. וואי, רק דיברתי על ילדים, נכנסה מישהי בהיריון, כפרה, היא מהממת. איזה חודש זה? תשע? זה יכול לקרות כל רגע? יש פה מיילדת! אני לא מאמין לך, אתה סתם זרקת את זה, איפה מיילדת יש לנו? שלום, אחות, איך קוראים לך? כינוי או שם? מה, הטופק שקור של המילדות? מודפאקר, פוש, פוש, מודפאקר, יא, פוש. מה זה כינוי? שם שלך, לא יודע, יש לו כינוי במילדות. מודפאקר, ביץ', I'm the doula, ביץ'. Here MC doula, מודפאקר. Come on, baby girl, come on, baby girl. Show your fucking head, ביץ'. באמת להבין על מה אנחנו מדברים. יש לך כינוי? ניקניים, אני יודע מה זה כינוי. הלאה, הלכתי סחור סחור והגעתי לאותה נקודה. קורה. אני יודע שכינוי זה ניקניים. קינקי? כן. וואו, היא מגיעה עם שוט. Come on, baby, you wanna get out of now.
fatigue. Come on. Barely, barely, I'm a kinky doula, motherfucker. מת להבין מה היה פה עכשיו. לא, קינקי זה מעולם אחר, רבותיי. קינקי זה כינוי מעולם ה-BDSM, לא? אתה רוצה לדעת, אני מקשיבים. קודם כל, אני סומך על מיילדת בת 70. כן, וואו. וכמה שנים את בתחום? מי ילד אותך? לא, זה מעניין. היא יושבת שם, מגיעה מלאת, מה דפק אמרו, ביץ'? I know how to do it. וואו, זה מאוד מעניין. באמת מי ילד אותך? לא, לא מי ילד אותך. כשאת ילדת, איך אומרים את זה? איך אומרים את ה-V3 של כאילו... מי כאילו... מי כאילו... הבנת אותי, אדוני? רק אני הבנת אותו ראש, אחי, כי אתה על בקבוק יין, אחי. שהיא הייתה בהיריון, מי ילדד אותה? מי הוציא לה? איך? מי ילד? זה מה שאמרתי. לא מי ילד אותך בתור תינוקת. אני יודע שזה לא יגיד לי שאת תזכרי. איך? איך קוראים לה? הבנתי את זה. בעלה לידה בשוק, יאללה, אמרת לך, תפסיקי להתנדב, שאלו. מה שאלו? את ישר, אני מיילדת. קודם כל רוצה להשתתף. רגע, את... הבן שלך, הלאה, תראה, מפה אני לא... או, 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 בבקשה, או! מי ילד אותו? הסרף יצא טוב, סוף סוף יצא סרף טוב. עכשיו כולנו מבינים או אנחנו מדברים? אז אם עכשיו אנחנו, יש לנו פה לידה, את יודעת בדיוק מה לעשות? בטוח. שמעת יקירתי? את פה, תקשיבי, היא בת 70, היא לא ילדה. ויש לה ניקניים כבר, היא כבר בתחום הרבה שנים. זה לא הצעירות, שלמה נידולה, אני מהממת. קדימה, לקפוץ על כדור פילאטיס. מה לא פאקה, לא פילאטיס, תמשיך! You wanna go up, go up, מה לא פאקה, ביץ'? לא יודע למה אני אוהב את החיקוי של של הראפרים, כן? תני לי את הסיפור הכי, כאילו, הכי מעורר השראה, inspiration, שקרה לך. שילדת מישהי שכאילו כבר, זה היה כאילו... ילדת הבת שלה בג'ונגל. וואו. זה מדהים. בג'ונגל! הבת שלך איתך או שהיא גרה עם מוגלי? בג'ונגל, אתה קולט? מוציאה אותה? אין כלום, הכל זה... נראה לי מישהי ילדה עכשיו ליחה. מישהי מאחורה... מישהי מאחורה ילדה את ה... את הקופסת מלבורו לייט שישנה היום. מה? וואו, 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 תודה. מה, מה, רמי לוי? מישהו הביא לי שקית של רמי לוי, מאיפה? הפתעה משיכון עלייה. הפתעה משיכון עלייה מאיפה שנולדתי? מי אתה? יום, רבותן, אני לא מאמין, הפתעה משיכון. רגע, אבל הם קודם, הם קודם? וואו, איזה חמוד, אבל זה שחר. מי שהיה לפניי, תן לו את התואר שלו. וואו, טוב, אנחנו נעשה פתיחה קצרה של הדבר הזה, כי מה זה סקר? סקר זה גבות וכאלה, לא? זה איפור. צ'וקר! סתימי, לא נכון, מה זה אצלי? אני רוצה איפור לעליים, אני אוהב להיות חתול. זה לי המתנה? זה לי? די, וזה של סקר? מעניין. וואו! נר לי, נר. תאמיני לי. ודאי, נשמה שלי. סלפי עם קהל של משתול, אלה. תודה. תודה לך, נשמה. וואו. ו... טושים! תקשיבו, אתם רוקנתם את החנויות מטושים. כל מי שמגיע לפה שיביא לי טושים. האנשים, הילדים חוזרים לבית ספר. אין לנו טושים. טוב, תודה. ומי עשה את הקטר הזה? את עשית, תודה, נשמה שלי. זה יפה, אני אוריד את זה, תום נשמה שלי? כי זה, זה קצת מוזר להיות עם הדבר הזה כל הופעה. כי אם עכשיו נכנס מישהו באיחור, מה קרה לדוד שמה? כנראה שהוא התחיל לעבוד עם דוד חיים.
מוריד את זה, וואה, ופה יש משהו שהביאו לי מרמי לוי מהשכונה, הוא כה... וואו, זה חם? זה קובאנה. זה חם, אתה חיממת את זה? קובאנה. קובאנה? לא נכון, אחי, תראה איזה קוטל, חבילה עוברת, חובה עליך להעביר לבן אדם רעב. תורד! Keep on rolling, it's your friend. זה, הצמיג הזה, ישר עובר לך לפה. יו, איזה קובאנה יפה עם ריח מדהים. מגינה מעלייה. אוי, אוי, אוי. מי עשה את זה? אני ואימא שלי. אתה ואימא שלך? איזה סיפור מוזר זה הולך להיות. וואו, אבל אתה הכנת לפני זה או שאימא שלך אמרה לך, בוא תשתפשף על דוד שחר? אני רק הכנתי את הקמח. הכנת את הקמח והכל, אבל זה אחיד, כן אחי? מקווה. מקווה. איזה חמוד. וואו, תקשיב, בחיים לא הכינו לי כזאת קובאנה אמיתית שהיא חמה. מתי יצא מהתנור? שישי. תאמין לי, לא יודע מה אני עושה. הקובאנה חמה, איפה שמת את הקובאנה עד עכשיו? עולה את הלא לברכיים, לא יודע מה קורה. היא בת 15, אתה בן 15, אחי, זה מדהים. אתה לא רוצה להכיר אותה? אתה בן 15? כן. נו? יש לך מתנה בשבילי? אני מארגן לך את אהבת חייך ואתה הלכת, אחי, אתה צודק. תן לי את המתנה קודם כל. הפרה, המתנה הזאת היא בשבילך, מה שאני מקבל, אל תגידי לי לא, אל תגידי לי לא, אמא, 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 אמא. מה שהילד החמוד הביא לי לדוד שחר, אני מעביר את זה לילדה החמודה הזאת, ופה, אל תגיד לי לא, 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 אל תגיד לי לא, הילדה בת ה-15 תקבל את המתנה של דוד שחר, אל תגידי לי לא. אני רוצה שהילדה בקריית שמונה, סליחה נשמה, לא יודע איך קוראים לה? קוראים לה שחר כבר! איזה קרמה! היא תקבל את המתנה של שחר, שחר. אל תגיד לי לא! ושחר, קודם כל תפתח, תראה מה זה, אתה לא נורמלי. איזה כיף, אני מעביר לשחר את המתנה בלי לפתוח בזה. אל תגיד לי לא! האמא רצינית, לא, לא! שמע, אני מושך רגע קומי, מה יש לך? לא, לא! נהנים, זה מופע קומי. לפתוח? לפתוח לשמה שלי? להסתכל או לפתוח? אתם אנשים חמודים, אני לא יכול לתאר לכם איזה כיף לי בחיים. מה זה? מה הלוז וציור של טוסי? של אישה. תראה, תראה, תסתכל, כל האנשים בגילי. בבקשה! בבקשה! אתה רואה? אתה רואה אחי? אני גם לא רואה טוב אחי. אני מעלוז עם משקפיים, לא יודע מה נהיה לי, יש לי משקפיים, יש לי משקפי קורב. כי אני... קורב. בסופר, אני הייתי הולך לסופר, ולא הייתי רואה תאריך תפוגה. הייתי כפרה מביא הביתה מוצרים שהם פגי תוקף. עוד שנייה, הייתי מביא הביתה קורטג', פותח אותו, יש לו רק את המשפט האחרון, אני הכי טעים שאני על... אז איך הייתי קונה? הייתי צריך להרחיק. הייתי אחי מקרו, הייתי בלי משקפיים, לוקח נגיד עכשיו קורטג' ומרחיק. שם בעגלה, לוקח גוונץ, ככה עובר מוצר מוצר, ואשפת גוף מוזרה, כי זה נראה כאילו אני נגעל מהמוצר, ובכל זאת, שם בעגלה. מי שמסתכל מהצד אומר, האיש הזה טרלול, הוא איבד את זה. זה כמו שאני הולך ברחוב מפה לי קקי שלא אני אעשה ככה, משקפיים, שהיא משקפי ראייה. רכשתי משקפי ראייה, רבותיי, שהייתי בחנות, אני אומר לה, תביא לי בבקשה שרוך למשקפיים. אני אומר לי, דוד שחר, אל תיקח שרוך, היא כזאת צעירונת. אמרתי, אני רוצה שרוך. היא אומרת, לא, שרוך זה רק למבוגרים. נשמה, אני בן 45, את קוראת לי דוד שחר, אני נועל ניו בלנס, תביא לי שרוך למשקפיים. מה, אני קונה סקטבורד? מה, אני מרגי? תביא לי שרוך. מה, אני אלה לי להב? תביא לי שרוך. תביא לי שרוך, היא אומרת, לא, אל תיקח שרוך, שרוך זה רק למבוגרים. לקחתי את המשקפיים בלי שרוך, באתי הביתה, נשבע לכם, התכופפתי בבית, ותוך כדי שאני עובד, נפלו המשקפיים, כשהתכופפתי לראות אופן, כבר הייתי קרוב מדי לקרקע, לא רואה כלום, אני קרוב כלום, לא רואה כלום, דרכתי על המשקפיים, שמתי אותם חלון אחד כמו פרוק. וואו, טוב, מה זה? תפותח את זה כה, מה? רגע, רגע. מה זה, כזיה? תחתון עם ציור שלי?
כמעט נתתי את זה לילדה בת 15. כיף לי בחיים, רבותיי, מה אני יכול לבקש יותר מזה? גם אתה! וואו, כפרה, זה בא לפה עם ה... עם המגן שמש של הרכב. תודה. תקשיב, אני לא יודע מה הלוזיו. וואו, טוב, וואו, תראו את הטרלול, הבן אדם חשב גם, הוא עשה פה קופירייטר. אחי, יש לך פרצוף של... תודה, יקירי, איזה כיף. טוב, אני שם את זה פה, וואו, תקשיבו, אין לי מקום בבית למתנות, אני... לא יודע מה לעשות, רבותיי. גם לך יש מתנות! תביא לי, זה הספר אני יכול להביא לה? תודה. כן, לדעתך זה טושים? בואו, אתם עוקבים אחרי היוטיוב, אה? השבוע לא, היום לא על הקטע, למה? לא, אני אגיד לך למה, כי אני מצלם תוכנית, את לבד בבית, אז אני כל השבוע עובד מחמש בבוקר, אין לי זמן לערוך את הקטע. אז מישהי כתבה לי היום בנאצה. שחר חסון, איפה הקטע של יום חמישי? עם מה אני אשטוף את הבית? מה? איך אני אשטוף את הבית? אין לי מה לשים ברקע, איך אני אשטוף את הבית? תרלול, אנשים כותבים לי, איך אני אכנס לשירותים עכשיו, אין לי מה לראות לשירותים? אני אקרא את הפתק, יקירי, המתנה לדוד שחר מהענת, באמת, למה לא? היה היום סרטון בפייסבוק. תקשיבו, אתם מטורללים, רבותיי. טושי! פעם, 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 פעם. אני נותן לה בשמחה, טוב? די, גם לכם יש מתנה, אולי בסוף, טוב, תעבירו, אחרונה אבל, זרוק. איך תפסתי את זה, אלוהים? מה אני עושה? אני מבוזבז, צריך להיות בבייסבול. בלי כפפה גם. יש פה קופסת נעליים קטנה. אוקיי, הוא נפתח את זה, זה לא יכול להיות טושים ולא תחתון. וואו, מה זה הטרלול הזה? לא רואים, תראה ככה. לא רואים, מה אני אעביר את זה בין אנשים כולם? לנעלי עקב, טוב אחי, איך אני אוהב אותך שחשבת תמים, זה טוב לנעלי עקב נשמה, מכירים את זה בתיילת שיש את ה... ש... אחי, זרקתי סתם. לא מכירים את זה בתיילת שאתה הולך בנמל בתל אביב, יש כזה את העצים ומישהו הולך לנעלי עקב, פתאום נתקעת ופתאום מגיעות ארסיות חילוץ, אתי, אתי! מעלות אותה על ג'ק. לפעמים שולחות אותה עם נעל חילופי, קחי את העקב הזאת, תלך, הנה שמה, אנחנו פה נעבוד על זה, ננסר את זה, איך תדגיד.